אנחנו פותחים בדוח צוק איתן, היום שאחרי, אור ישראלי כתבנו שלום לך. שלום, שלום. ודוקטור רוני שקד, מכון טרומן, האוניברסיטה העברית, עיתונאי ידיעות אחרונות בעבר, שלום גם לך. שלום, צהריים טובים. צריך לומר הרבה מאוד שנים אחרי הפלסטינים, ברשות הפלסטינית, בעזה וגם בגדה. נתחיל איתך ועם כותרות של היום, בעקבות צוק איתן, בעקבות המתקפה על מבקר המדינה, דווקא יושב ראש הכנסת הוא זה שמנסה. מתייצב לימינו והוא אומר, הדוח הזה לא פופוליסטי, המבקר הוא לא פזיז ולא פוליטי ולא מוטה, הוא עושה עבודה מקצועית, והוא אומר, אפשר לחלוק עניינית על המסקנות, אבל לא על המבקר. במילים אחרות, הוא מבקר במרומז את נתניהו, מי שמצטרף גם באופן וגם מפתיע. וגם את משה יעלון. ואת הצמרת, שאמר, נכון, הצמרת שאמר הביטחונית. שאמר באופן מפורש שפה מדובר בדוח נכון, פופוליטי, נכון, וצריך נכון. לצרף לזה גם את הדברים שאומר אתמול הרמטכ"ל לשעבר בני גנץ, כשהוא דוחה את מסקנות הדוח הזה, אז צריך פה לתת את הקרדיט ליושב ראש הכנסת שאומר שמתייצב לימין המבקר וגם אגב, הוא לא הראשון. נדמה לי שלפניו הייתה איילת שקד. נכון. שגם היא אמרה לא לתקוף את איילת שקד. איילת שקד ונפתלי בנט, יש להם אינטרס מאוד מובהק. נפתלי בנט ששומר על שתיקה. להתייצב לימין המבקר, אבל אומר היום גם ליברמן בראיון בוויינט, הוא אומר, דוח המבקר הוא דוח רציני, ואי אפשר לבטל אותו בהינף יד. אני לא מציע לאף אחד לזלזל בדוח הזה. והוא אומר, מצד שני, צהל הפיק את הלקחים, ואנחנו מוכנים למערכה הבאה. לגבי הביקורת על החלופות המדיניות, הוא אומר, מי שחושב שחמאס יהפוך לשוחר שלום, מצוי בחלומות באספמיה, במילים אחרות. כן, אז זה בדיוק העניין, דוקטור רוני שקד. חמאס, הירי של חמאס לכיוונה של ישראל היום, צריך לומר, לכיוון מועצה אזורית חוף אשקלון, ובמהלך השבוע זה היה לשער הנגב. זה הדרך שלהם להתכתב עם הדוח הזה. תראו, אתם מנהלים פה איזשהו ויכוח, אבל אנחנו כאן כדי להישאר, ואנחנו חיים ובועטים. צהריים טובים. צריך קודם כל לזכור דבר אחד. חמאס לא יורה את הרקטות, חמאס לא ירה כבר חודשים רבים אף רקטה, וחמאס נעשה את הכל כדי לא לראות רקטות, ואני רק אתן פה מספר, 500 אסירים בתוך הכלא של החמאס, ברובם מה שנקרא, אצלנו קוראים להם דאשיסטים, תקראי להם לא משנה סלאפים אחרים, אבל נמצאים 500 אסירים בבתי הכלא, זה מספר עצום של אנשים, וזה רק מראה כמה הם לא רוצים בזמן הזה לראות רקטות, כי הם יודעים, כי ירי רקטות שלהם, זה לא ירי רקטות למקומות פתוחים כדי לאותת. הם לצערי הרב, אני אומר את זה לצערי הרב, אנחנו מדברים על צוק איתן, מאז צוק איתן הם לא רק למדו את הלקחים, הם בנו רקטות בטווח הרבה יותר. אז יש משהו שקורה דוח המבקר. זה מה שאתה אומר. מה אני אעשה, הם רואים, אבל עוד פעם, זה לא מתכתב עם דוח המבקר, המצב בעזה כן, ורגע, אז ירו אתמול, נחזור רגע לרקטה שנורתה היום, אבל אמרתם שליברמן מתנהג באחריות, ואומר שהוא מתנהג באחריות כלפי עזה. אז הנה, האחריות, כולם מדברים על עזה, כולם מדברים על המצוקה, כולם מדברים על הגפרור הקטן, על הגץ הקטן שיכול להדליק את רצועת עזה, והנה, היום נורתה רקטה, אחרי כן אני מקבל בהצהריים, קיבלתי טלפון מרצועת עזה מאחד האנשים שם, שאומר לי, למה לא יורים היום? הם מחכים, הם נכנסו לכל הנושא. הם אמרו, ככה קבעו פה איזה משוואה, והיום לא אז אני אמרתי להם, יש לנו שר ביטחון אחראי. ומה זה שר ביטחון אחראי? שהוא מכיר את המצב הפנימי, יודע את השיח עכשיו. ואם הוא ישלח את חיל האוויר אחר הצהריים, אתה כבר תשנה את דעתך? לא, שבוע הבא זה יהיה, הוא ישלח אותם. כמה ימים הוא ייתן לנו ככה לגמור את השיח על עזה, ייגמר תוך יומיים שלושה. אבל ראינו בתחילת השבוע שכן הייתה תגובה מיידית של חיל האוויר. הייתה תגובה אגרסיבית מאוד בשבוע, גם שבוע שעבר. ושאני אומר תגובה אגרסיבית מבחינת הציבור שם, אומנם זה לא עשה נזקים גדולים, ולא הביא להרוגים ולא הביא דברים אחרים, אבל הפיצוצים הרעידו את עזה. זה ראו את זה גם מרחוק, גם בכל יישובי עוטף עזה. אז מה, הם הפנימו את המסר? ואם כן, אז למה הם ירו היום? הם לא ירו, הם לא מצליחים להשתלט על כל הארגונים הקטנים שיש להם רקטות, והם לא רוצים לראות, הם לא רוצים כיום, גם לא יחיא סנאווה שכל כך דיברו איתו. רוני, אני רוצה להחזיר אותך שלוש שנים אחורה. ערב צוק איתן, היו הערכות של גורמי מודיעין שהתפרסמו בכלל התקשורת בישראל, שלפלסטינים בעזה אין אינטרס להסלים,
וגם לישראל אין אינטרס להסלים, ואנחנו יודעים איך זה נגמר. גם אתמול, בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת, כשיושב ראש אמן הנוכחי, וא' אומר שהיה מודיעין מצוין בתקופת צוק איתן, ושנית הוא אומר שגם עכשיו המשבר ההומניטרי... לא, הוא אמר שהיה לקוי, הוא נתן לו, הוא אמר שיש מה לשפר במודיעין, הוא לא אמר להמציע. לצערי הרב, בסכסוך הישראלי-פלסטיני, העדים קיימים כל הזמן באוויר, כל הזמן. השאלה איך, מי מדליק את הגפרור, ואיך הגפרור נדלק, ואיפה הוא נדלק. ואני אומר עוד פעם, אנחנו לא מדברים בסכסוך שגם הממשלה שלנו היום לא רוצה מלחמה, גם חמאס לא רוצה מלחמה, גם יחס נאואר שכל כך ציפרו עליו כל מיני דברים, הוא לא רוצה מלחמה. דרך אגב, הציבור בעזה רוצה מלחמה. הציבור הרגיל, הפשוט, רוצה מלחמה, כי הוא אומר שזה יציל אותנו מהמצב העגום שבו אנחנו נמצאים. אבל נחזור חזרה רגע לחמאס. החמאס לא רוצה במלחמה, ומי שיכול כן להביא למלחמה, זה רקטה אחת של אנשי דאעש, של אנשי סלפים, של אנשי ג'יהאד איסלאמי למיניהם, הפלגים הקיצוניים, כי הג'יהאד הוא חלק מהיום מהחמאס ושנשמע לו, אבל אחד מהם ישגר רקטע, וחס וחלילה יהיו לנו הרוגים בישראל. טוב עושה ישראל ואז... שהיא רואה בחמאס אחראי בלעדי לכל מה שנעשה ברצועה. זה לא מהיום, ישראל כבר אומרת כל כן, השנים, החמאס זה אחראי. זה המדיניות, המדיניות היא שהחמאס אחראי. אז אם החמאס אחראי, בואו נדבר איתם בדרכים עקיפות, ולא עקיפות, נמצא את הדרך אליהם. כן, אתה חושב שצריך לדבר איתם? אין לנו ברירה, כי הם, הם שליטי עזה. אין היום, אין ישות פלסטינית היום אחת. יש היום שתי ישויות פלסטיניות, אחת בעזה ואחת בגדה. דיבור עם חמאס לא מחליש את אבו מאזן? דיבור עם חמאס, שטויות, שטויות במיץ עגבניות. מה זה מחליש? יש מי לדבר? הוא כל כך חלש, הוא כל כך חלש שאי אפשר להחליש אותו יותר. זה שהחליף את הניה בעזה, הוא בן שיח? הוא אויב. הוא אויב, והוא בן שיח על מנת להגיע להסכמים לרגיעה. אפשר להגיע איתו להסכמים? בטח שאם כל אחד אפשר. הוא יותר שלא... קיצוני הרי מעניין. אז הוא יותר, אז הוא יותר, מי אמר לך שהוא יותר קיצוני? כי ככה תראה אותו התקשורת הישראלית? נכון. אני לא יודע. הוא ישב בכלא הרבה שנים, הרבה הרבה שנים, משנת 1989, 89 הוא נעצר. והשתחרר בעסקת שליט. הוא יצא החוצה, התקדם, ובתור מה שהוא ראה בתור מחבל קטן טרוריסט, שהוא היה סטודנט באוניברסיטה, ורצח משתפי פעולה לבין מה שהוא רואה עכשיו בתור מנהיג, הכל שונה. יש לו אחריות היום לאוכלוסייה של 1.85 מיליון תושבים בעזה. איזה מענה הוא יכול לתת להם? כשאנחנו שומעים לא... על פי הערכות אמן שלנו, שעזה על סף משבר הומניטרי. המשבר היום בנורא, אבל גם בגללנו. 46% מתושבי עזה מובטלים, 8 שעות של חשמל, מים כמעט ואין, ואם אין חשמל אז אין גם משאבות לא רק להעלות מים מן הבארות, אין חשמל גם, סליחה, לטהר את המים של עזה. 1.85 מיליון אנשים, את כל מה שהם עושים, את כל הביוב שלהם, דרך אגב, זה הבריכות החמצון הענקיות, לפני 3-4 חודשים, סליחה, כן, לא, לפני 3 חודשים, הפסקנו את פעולת ההתפלה באשקלון. את יודעת למה? כי המים של הביוב הגיעו כמעט עד אשקלון. חדרו דרך האקוויפר החוף. לא, לא חדרו באקוויפר, אלא הים, אין המים לא זורמים לאקוויפר. המים של עזה, הביוב של עזה זורם לתוך הים, לא למקום אחר. עכשיו, עוד נתון שהיה, בצוק איתן היה 760 אלף תושבי עזה נזקקו לעזרה כדי לאכול, כדי לקבל הקצבה. אם היום מיליון אנשים... מקבלים סיוע. אבל האזרח הישראלי שואל את עצמו, אם המצב שם כל כך קשה, למה חמאס לא פועל בראש ובראשונה עם הכספים שיש לו, והוא מקבל הרי תרומות מכל מיני מדינות כמו קטר ומדינות אחרות, למה הוא לא משתמש בזה על מנת לעזור בראש ובראשונה לאוכלוסייה? אז בואי נחשוב, חמאס נתן כסף, נותן מחר כסף לאיגוד החקלאים, איגוד הקברנים, אני נותן לכם כסף, תגדלו תות שדה, תגדלו עגבניות, תגדלו בטטה מה שעשיתם לפני 20 שנה, תשלחו לישראל. האם ישראל תקבל את זה? שאלה. הוא יגיד, נגיד, חמאס יגיד, אני רוצה לבנות נמל כדי לייצא את הסחורות שלי מתוך עזה החוצה. האם ישראל תיתן לו לבנות נמל? לא. הוא יגיד, אני רוצה לפתח פה קצת יותר מסחר עם ישראל. אתה אומר שכן, אגב, אבי דיכטר אומר שלא. בין אמר לבין עשה תקלתק פרסה, הדיבורים בכנסת, אני לא צריך להגיד לך איזה דיבורים יש לנו בכנסת לצערי הרב. כל אחד צועק ומתלהם. אני רוצה לראות שמישהו יקום ויגיד, אוקיי, הנה התוכנית האופרטיבית, בואו נתחיל לעשות אותה. אבל כדי לעשות התוכנית הזאת, צריך ראש ממשלה שתהיה לו אסטרטגיה כלפי עזה. אין למדינת ישראל אסטרטגיה כלפי עזה. זה שב ואל תעשה והמתן לסיבוב.
הסיבוב הבא, והסיבוב הבא יבוא. השאלה, רוני, אנחנו עכשיו מצויים בתקופה של אחרי הדיבורים עם טראמפ שמדבר מדינה אחת או שתי מדינות, מה זה משנה? השאלה, עם מה שאתה מתאר פה, אם באמת אפשר להיפרד מהפלסטינים, או שאנחנו שלובים זה בזה, זה המציאות הטופוגרפית, וכך אנחנו צריכים איכשהו להתנהל, והפתרון הזה שאנחנו רואים, בעזה כביכול אנחנו הפרדנו את הרשויות, אבל עדיין אנחנו... כלכלית אנחנו קשורים אליהם, הם קשורים אלינו, לא אנחנו אליהם. הם קשורים אלינו, אנחנו לא אליהם. אבל יש אופציה אחרת, יש חלופה אחרת? אין חלופה אחרת, בגלל זה צריך לקבוע אסטרטגיה, מה עושים עם המקום הזה? הרי זה לא ייעלם, לא יתעדה. אבל לטנגו צריך שניים, כמו שאומרת אורית, על מה שחושב האזרח המצוי. הכספים. לטנגו צריך שתיים, אני רוצה לשאול אותך, איזה צד לא רוקד הפעם? זאת השאלה. זאת השאלה. אני חושב שהצד הישראלי היה צריך לבוא ולנסות להוציא אסטרטגיה, ולא רק להודיע כל יום, אנחנו נפתח את עזה, נשלח חשמל לעזה. שמעת כמה דיברו על משבר החשמל? אז היום יש פנטסטי בעזה. ואתה רוצה להגיד לי במקום 6 שעות, יש להם 8 שעות חשמל ביום. אבל אם מדינת ישראל תספק להם את כל צורכיהם בתחום החשמל, ובתחום המים, ואפילו יאפשרו להם להכניס סחורות, אז מה? המוטיבציה שלהם לפגע בישראל תפחת? מחיר ההפסד שלהם ירד, המוטיבציה לא תרד. אני עוד פעם אומר, לצערי הרב, אנחנו חיים בסכסוך בלתי נשלט. לא, אבל מה, האם מה שאתה הערבים... מציע, נגיד ללכת לאופציה אחרת, לפתוח ככל האפשר את המעברים, לאפשר להם להיכנס למדינת ישראל, לעבוד כאן, לאפשר להם לשלוח סחורות, להכניס סחורות לתוך עזה, כל הדברים האלה, נגיד, יהיו הרבה יותר קלים. האם אז המוטיבציה שלהם לחסל את מדינת ישראל, לפגוע באזרחי מדינת ישראל, אם כל זה יפחת? תפסיקו לדבר על לחסל מדינת ישראל. הם חיים בשנת 2017, לא ב-48, זה לא אחמד סעיד שהיה משדר בכל כל ערב, אם את זוכרת את זה, לפני 67, אנחנו מתקרבים 50 שנה, שאומר, הנה, מטוסנו מעל תל אביב, כן. השמדנו את הכל. הם מבינים, הם עבדו בישראל, הם חיו בישראל, הם בנו את ישראל. אז למה הם בוחרים בהנהגה שהטרמינולוגיה שלה היא אחרת? כי אין להם מוצא מדיני, הם רוצים מוצא מדיני. כל עם, כל חברה רוצה לבטא את השאיפות שלה, את השאיפות הלאומיות שלה, בצורה של ביטוי עצמי להגיע לאיזו הגדרה מסוימת. את לא נתת להם שום הגדרה, חמאס השתלט. עליהם. הם בחרו בחמאס, לא משנה מאיזה סיבות. חמאס היום השליט שם. השאלה מה אנחנו עושים כדי להיטיב עם האינטרסים של מדינת ישראל, לא של... אני שוב מדבר על מדינת ישראל, והדרך שבה הדברים נראים, נגיד, ננסה בהכללה על ידי אזרחי מדינת ישראל. יצאנו מעזה. הייתה התנתקות. אנחנו כבר לא שם. הם לכאורה מנהלים את העניינים אבל שלהם. אבל אנחנו חונקים אותם. אני אגיד את זה, אני אומר את זה עוד פעם, לא כי אני פתאום הפכתי להיות אוהב את העזתים, אני אוהב את מדינת ישראל ואני רוצה לטובת מדינת ישראל. המדיניות שלנו כלפי עזה, למרות שאנחנו אומרים, אנחנו מספקים להם כל יום 120, אפילו 600 מסעיות ביום של מזון, של חומרים, דברים אחרים, אנחנו חונקים אותם. מה יש להם? הם אפילו סיגריות הם צריכים להבריח דרך המנהרות. אז אני רוצה, אור, לשאול אותך. תראה, היום מקור ראשון מפרסמים פרומו לקראת כתבה שלהם בסוף השבוע, על כך שבכירים במחנה הציוני, לא במחנה הציוני, בבית היהודי, בציונות הדתית, כן, יצאו, טסו לאירלנד על מנת ללמוד שם איך מהאירים, איך להגיע לפשרה מדינית. אז מה... בדקת קצת לקראת השידור שלנו, נכון, מה, מי הם אותם בכירים ומה הם גילו באירלנד? סגן שר הביטחון אלי בן דהן וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', אמנם חבר כנסת כביכול מהספסלים האחוריים, אבל מאוד משפיע בענייני המדיניות, אנחנו רואים את זה. הם יצאו יחד עם מספר בכירים, ביניהם הרב יעקב אריאל, הרב ראם הכהן, מספר רבנים, הרב יובל שרלו. הם נסעו מטעם ארגונים יהודיים, עמותה פרטית של כמה קהילות יהודיות ברחבי הארץ, כדי ללמוד מסכסוכים. הם הגיעו לאירלנד. אם את חושבת שהם יחזרו משם עם, עם, עם מסמך והבנות והתחלה, מה שהם אומרים לי שם... בזיכרון שלי ישר עלה הסכם אוסלו. בדיוק. אמרתי, זאת המשלחת... באוניברסיטאות הישראליות, כולל במכון טרומן, אני אתן לך 50 מחקרים, מחקרי השוואה בין אירלנד לבין הסכסוך. לא, אז מה שהם אומרים... מכל זווית אפשרית. העניין הוא הזווית האסירים. עכשיו נסח... אבל תודה שיש פה לפחות איזו מחשבה רעננה, הם יצאו מחוץ לקופסה. טיול רענן באירלנד.
הם אומרים, לפחות ממה שאני שומע, כן, הם אומרים לי צריך להרחיב על זה, ואין לנו זמן להרחיב על זה הרבה, אבל הם אומרים, בשורה תחתונה, דעותינו המדיניות לא השתנו למי שבנה על זה. הפתעה, כן. הפתעה, הם למדו שם קצת על הסכסוך, בעיקר עד כמה הוא לא דומה למה שיש פה. זה בעיקר מה שהם למדו. אפשר היה לנסוע אז עד מכון טרומן, בזה צודק עוד לשקר. נכון, ואני רוצה להתחבר לעניין הזה של איך שאמרת שעזה היא ישות מדינית וככה צריך להתייחס אליה, זה גם מה שכותב המבקר בדוח עצמו בעניין המודיעיני. הוא מדבר על זה שהשבק עדיין מתעסק בכל העניין בעזה, כאילו זה נמצא בתוך ישראל וככה הוא חווה אותה, והוא אומר, זה אמור להיות, הייתה אמורה להיות הפנמה, שעזה היא ישות מדינית בפני עצמה, וככה צריך מהבחינה המודיעינית להתייחס אליה, ואמן צריך להביא יותר את המידע, ושבק אין לו שם יכולות, היכולות שלו מאוד מוגבלות בתוך רצועת עזה, וזה אני חושב חלק מההבנה הזה שזאת ישות נפרדת ומנותקת בפני עצמה, וככה אני, אבל זה מתחבר לדברים. אבל בכיוון מעניין, אגב, גם ההרכב של האנשים שנסעו לשם, גם בצלאל סמוטריץ', גם סגן שר הביטחון, הרב יעקב אריאל, זה לא אנשים שבדרך כלל מתעסקים ב... הרב שרלו שכן, אני חושב במדיניות, ש... כן, במדיניות חוץ. לא מדיניות, אבל הרב שרלו מתעסק בהמון נושאים מתחום הציונות הדתית. או שהם חושבים על היום הדתית. שאחרי, ברגע שהם אמרו שהסכם אוסלו מת, ושואלים אותם פעם אחר פעם, אוקיי, אז מה אתם מציעים? אז הם מנסים לבדוק מה הם יכולים באמת להציע לציבור הישראלי, כי... כן, נפתלי בנט הציג כבר את תוכנית האוטונומיה, יואב קיש גם יש לו... אני רק רוצה להגיד דבר נוסף בהקשר של הדוח, שאף פעם חברי כנסת לא מכירים את זה. ההתעצמות של חמאס בשנתיים האחרונות, מאז 2015, היא התעצמות אדירה. אני עוד פעם, אם הם לא יודעים לקרוא ערבית, אני אשלח להם תמונות. לשלוח להם רק את התמונות של מה שקרה ב... מה שקרה ביום השנה לחמאס, בשנה האחרונה, 14 בדצמבר 2016, הם עשו מצעד והציגו את כלי הנשק החדשים שבו הם הולכים להילחם נגד ישראל. הם הציגו את הרקטה 75 שמגיעה עד חדרה. אני לא מזלזל בזה ואני פוחד מזה, אני חושש מזה ואני לא יודע מה התשובות שלנו. הם הציגו כל מיני סרטים מהמנהרות, ודרך אגב עזה, יש עזה אלית ויש עזה תחתית. זה לא מהיום, זה כבר בשנת לפני 10-15 שנה כבר כל העיתונים היו מלאים עם זה. אם את לא, אם את רוצה תקחי את אלכס פישמן שצעק כזה כמה חודשים ארוכים, אף אחד לא קרא את זה כנראה, ואחר כך אומרים איפה המנהרות. הם פיתחו את המטוסים ללא טייס, ואנחנו יודעים גם מה שהיה עם כל מה שזה. לא, זה שידוע על המנהרות זה ידעו, זה שלא הביאו לקבינט זה סיפור אחר. כן, זה לא הביאו, הם לא עד כדי כך תפעו, אם לא קראו עיתונים אז עוד יותר גרוע, כי זה הכל היה כתוב שחור על גבי עיתון. אחר כך הם הביאו... גלעד שליט תכתב ככה, כלומר להגיד שלא ידענו זה באמת אחד הדברים הכי... גלעד שליט ב-2006, הנה עוד דבר, אני אומר... זה מנהרה אסטרטגית שעשו בה שימוש, ושימוש גם הצליח. הם פיתחו בנוסף לכך את מה שנקרא את הנשק, את המרגמות ואת הנשק אנטי-טנקי, את כל הפצצות שלהם, ואנחנו יודעים שיש להם את הקורנטים ואחרים, שזה נשק מאוד מאוד מסוכן. אם את זוכרת את האוטובוס שנפגע, שנסע ליד נחל עוז. הם פיתחו כוח אדם חדש, בעזה היות, ואין לאנשים מה לעשות, אין להם כסף, הכי קל זה להתגייס לחמאס ולהרוויח כסף, להרוויח ארוחה, ככה אומרים בעזה. לכל הפחות בחמאס אוכלים טוב ומתלבשים יפה. אז הגייסו המונים, סידרו את היחידות שלהם, יותר יותר ויותר יותר התמסדו כסמי צבא, ואפילו יותר מסמי צבא, בלפי הדגם של החיזבאללה, והרבה יותר, והרבה הרבה יותר מזה. והיום עם כוח חזק, אפילו ילדים בבתי ספר, בכל חופשת קיץ, יש קייטנות. לימודים... קייטנות. מה? יש קייטנות. יש קייטנות, זה לא קייטנות, זה נקרא קייטנות, זה אימונים, אימונים חמאס. לכל דבר, קייטנות החמאס, מתאמנים שמה, והם הכינו גם תשתית אזרחית למקרה של מלחמה, אפילו חובשים, אפילו מגן, מה שנקרא אצלנו מגן דוד אדום, זקש ועזר כן. מציון, הכל יש להם. אנחנו מדברים על חמאס אחר, הם גם, אנחנו מקווה שגם... אז לכאורה צריך להקדים תרופה למכה ולתקוף להקדים ולתקוף אותם עם כל הדברים האלה. אבל עוד פעם, אני לא חכם גדול בעניינים הזה ולא מבין, אבל ומבין קצת בחמאס, אבל יש אנשים אחרים, אני אתן דוגמה שאומרת, למה ישראל לא תוקפת בלבנון, שיש שם כבר היום לא אלפים. נכון, הרבה יותר ממה. אנחנו יודעים, אלפי
עשרות אלפי רקטות שמכסות את כל ישראל עד באר שבע ויותר דרומה מבאר שבע וגם מזרחה לבאר שבע. לפי ראש אמ"ן, לפי מה שהוא אמר אתמול, לפי מה שצוטט ממנו, הוא אומר שכרגע חיזבאללה וחמאס הם פניהם לא למלחמה. חוץ מעבר למשבר. כן, לא, אבל מה שרוני אומר שההתעצמות וביום פקודה, וביום פקודה שבמקרה חייל ישראלי אחד או פצצה של מטוס שלנו תפגע במקום הלא נכון בעזה, לא בתלוליות החול, שעושות כל כך יפה, זה צילומים נהדרים, אבל הם לא גורמות נזק. במקרה תפגע שם במסגד, וימותו שם כמה, ויהרגו שם כמה אנשים. חס וחלילה. ומה יהיה עד אז? ומה היום? אני זוכר את שדה התעופה. אז שמעת על בני גנץ אתמול בראיון לחדשות 2. אתה התרשמת מכך שהצבא היה ערוך, וזה רק היה באמת עניין מדיני להחליט באיזה אלטרנטיבה לבחור? הצבא לא יכול לעשות את הכל. הצבא חייב גם להיות, יש למפקדים לצבא. הקבינט דרך אגב, לא ראש ממשלה. נכון. כל הקבינט הוא אחראי על הצבא. ואני רוצה שהקבינט שידון פעם אחת במצב. בני גנץ הוא השינגים על הצורך העניין? היום מה שעשו איתו, לצערי הרב, בני גנץ עשה את כל מה שהוא יכל, במסגרת האפשרויות ובמסגרת המדיניות שהוכתבה לו. אבל הוא יכול להביא, אני לא, לא מכיר את הדיוני הקבינט, לא נכנס, אם הוא, כן. אם הוא הציע הצעות טקטיות, הצעות לא, כן, לא, אנחנו למלחמה. אנחנו כן, אבל מה אפשר לעשות? אנחנו במצב שאנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו. אחרי שנדע מה אנחנו רוצים מעצמנו, יהיה קל לנו להסתכל על עזה. זו באמת השאלה הבאה, שלי דוקטור רוני שקד, תודה רבה לך, אור ישראלי, תודה לך.